מה קורה, ביז'ו? מה שלומך? תעשה לי איזה אספרסו כפול ככה, משהו טוב, כמו שרק אתה יודע, אה? כן. אני פה. תודה, גבר. תקבל. אפשר? בטח, בכיף. מה זה? מה אתה קורא? זה הברית החדשה. רגע, אני לא מבין. אתה יהודי, כן? כן, בטח. תודה. תודה, אחי. סליחה רגע, שנייה. אני מצטער להפריע לך, אני פשוט מנסה להבין. אתה יהודי, אבל אתה קורא בספר של הנוצרים על ישו, כן? לא, אני יהודי, ואני קורא בברית החדשה על ישוע, שהיה יהודי, ועל התלמידים שלו, גם הם יהודים. אז איך זה בדיוק ספר נוצרי? איך אמרת? ישוע? כן, ישוע, לא ישו. וואלה. והוא היה יהודי, אה? כמוני כמוך. רגע, רגע, אבל אתה חובש כיפה, מה הקטע עם זה? כיפה? כיפה זה רק סמל. בסמלים אפשר להוריד. כיפה משנה מראה חיצוני, אבל מה שכתוב בספר הזה נוגע בלב, הוא משנה אותו מבפנים. אז אם ככה, אם הספר הזה הוא מסמך יהודי בכלל, איך אתה מסביר את זה שדווקא הנוצרים הם אלה שקוראים בו, והיהודים מתרחקים ממנו? שאלה מצוינת. כשתמצא את התשובה, אני אשמח לדעת. תודיע לי. כשאני אמצא? לא, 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 אני לא מבין בדברים האלה. אני אתאיסט בכלל. הנה, תתחיל עם זה. לא, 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 אני לא יכול לקחת לך את הספר. זה בסדר, אני אשיג לי חדש. באמת? אתה בטוח? תהנה. תודה. תודה רבה. מה, זהו? אתה כבר הולך? כן. אני רוצה לעבור על זה. אני רוצה להתחיל. שיהיה בהצלחה. ידעתם שישוע היה יהודי? אתה מתכוון ישוע? כן, כן, ישוע. ישוע. מנקים את השם של ישוע.